שלום לכם. כאשר ישבו כל המישורים, הנציגות הגדולה שלהם, ודנה באותם תנאי עתיד במקום הזה, וכשם שאתם כבר יודעים, הוחלט על 22 ערים שייצגו את המישורים, ודאי הוא שהיו שני מישורים שבסיכומו של דבר משלימים ל-24 שהם מאוד לא אהבו את המערך הזה. אנו מדברים על שני מישורי המידע, שבתקופה הנוכחית זה מישור 1 ו-13. הטענה הגדולה שהייתה אצלהם זה שכאשר בתקופה הנוכחית כל הליבות מעורבבות ביחד, התוצר הסופי שעולה מכאן הוא תוצר אחד. כלומר, אמנם הוא מעורב עם הרבה מאוד סוגים, אך זה תוצר אחד של תודעה אחת בסיכומו של דבר, של האנושות, האם היא חיובית יותר או חיובית פחות. הדבר הזה לא כל כך משנה למישורי 1 ו-13 של מישורי מידע, והיכולת שלהם לאסוף את כל התוצרים שנותנים את האפשרות גם לתת את המידע על בריאה. כלומר, כאשר הם הבינו שאתם הולכים לסגור את עצמכם ב-22 ערים שיהיו מכוונות נושאי מישור, וכל אחת תחיה כאשר אין בינה לבין הערים האחרות שום מערכת שיוצרת חיבורים למעט הזוגיות שדיברנו עליה, אותם דברים, ודאי הוא שהדבר הזה הביא לכך שהם היו צריכים להתמודד עם 22 סוגי מידע שונים, כאשר אין את התערובת שנמצאת בתקופה הנוכחית, והם לא אהבו את זה כל כך. ולכן הוחלט להקים מערך של שני ערים שאנו מכנים אותם ערי הפיתוח. בנוסף ל-22 הערים יהיו שני ערים שהם למעשה יעבו את הבסיס שמחבר את כל הערים ביחד בתוכם. כלומר, יש להבין מכאן שערי הפיתוח האלו יהיו ברמה שיותר דומה לתקופה הנוכחית שלכם, שיש תערובת של בני המישורים בפנים. כלומר, אותם אלו שיהיו בתוך הערים הבודדות, אותם 22, יהיו מהם כאלו שיבחרו כדי להיכנס לתוך אותם ערי פיתוח, והם למעשה יעבו את התערובת של היכולת של מישור 1 ו-13 לקבל בצורה מלאה את כל המערכת שמתפתחת בתוך 22 המישורים האלו. הדבר הזה הוא לא פשוט. מאחר וכשם שאתם יודעים, החקלאות תהיה מתואמת ודומה יותר לסוג העיר, ובצורה כזאת גם הטעם של אותם אלו שיהיו בעיר, שהם יהיו נושא של אותו מישור יהיה. כלומר, אותה עיר, אותם ערי פיתוח, שתי הערים, יצטרכו לספק מערכות שלמות של חקלאות מגוונת כמו בתקופה שלכם, מכל סוגי הטעמים, יחד עם זה שבתוך המנהלות של הערים האלו, ערי הפיתוח אנו מדברים, יהיו חייבות להיות מנהלות שיכללו את יכולת אמרת נקודות זכות ונקודות אמרה מכל מיני סוגים. כלומר, אם אתם מנסים להבין, אנו מנסים לתת לכם לראות ש-22 הערים יספקו מתוכם יכולת של חיים ויכולת של התפתחות ובדיקות ותערובת של כל המישורים לתוך אותם שתי ערי פיתוח גדולות. הדבר הזה הביא את כל המערכת כולה של 22 המישורים יחד עם השניים לקחת בחשבון ששתי הערים האלו תמיד יהיו מתקדמות יותר מבחינת אורח החיים ופחותות יותר מבחינת ההתקדמות הממוקדת שלהם. כלומר, אלו שיבחרו להיכנס אל תוך הערים האלו של ערי הפיתוח, הם יהיו כאלו שלמעשה היכולת שלהם תהיה ברמה הגבוהה ביותר מתוך כל עיר, אך היא תעצר ברגע שהם ייכנסו, והם למעשה יוכלו לתרום דרך התערובת הכוללת. הדבר הזה אומר שלמעשה ברגע שנכנסים למקום כזה, כל התוואי של העיר, אותה חותמת של עיר, תיעלם, והם כולם יהיו כשם שבתקופתכם אתם לא יודעים מי בא מאיזה מישור, והדבר הזה יהיה בצורה כזאת שהם יתרמו
ליכולת הפיתוח הכוללת של שני מישורי המידע. מאחר והחקלאות וגם ההחזקה היא חייבת להיות מרובת אפשרויות, ודאי הוא שכל החוקיות שקיימת בכל 22 הערים תהיה שונה בתוך אותם ערים של פיתוח. מאחר וגם מערכת הפשע שתוכל להיות שם, היא כבר לא תהיה נשלטת על ידי המישורים בצורה הזאת, כי ברגע שמוחקים את תוואי העיר, ודאי שהמישור לא יכול יותר להתערב. ולכן במקום ההוא יהיו את אותם מערכות של עקיפת חוק שמוכרות לכם יותר. נכון שהן יהיו שונות, מאחר וזה יהיה ברמה מחשבתית יותר, מאחר וזה יהיה שוב דרך פריצות של מערכות מחשבה וכל אותם דברים שאנו מסרנו, אך בסיכומו של דבר שם המישורים לא יוכלו להשתלט על אותם אלו. ולכן יש גם להבין שברגע שאחד מאלו שנמצאים באותם ערים, ברגע שהוא יתפס גם בפשע וינקטו כלפיו כל מיני סוגי צעדים, ואנו עוד נמסור לכם על חוקי המשפט בעתיד אצלכם, הוא לא יוכל לחזור לעיר שלו עד הרגע שהדבר הזה לא יסתיים, מאחר ודרך האנישה בתוך ה-22 ערים היא שונה לחלוטין מה שיהיה בתוך שתי ערי הפיתוח האלו. הדבר הזה אומר שלמעשה כל המדור הגדול שאתם נמצאים בו יהיה מחולק בצורה דרסטית מאוד למערכות פרטניות שהם יהיו 22 הערים, ומערכות כוללניות שזה יהיו שתי ערי הפיתוח שקשורות למישור 1 ו-13. תודה לכם.